בהחלט עם אותו ציוד של ג'יג שאנחנו עובדים. הפיוטים של 30 או 40 ליברה יכולים להתאים. יש פה כמה דגשים שחשוב מאוד לשים אליהם לב. לא הייתי עושה את ה... בגלל שזה דייק שאתה לא עומד, אתה לא אקטיבי בו, אתה לא עומד עם המתג ביד, אתה שם אותו בסטנד ומחכה. לכן חשוב מאוד שיהיה לנו פה קליקר על הרולר. אם זה רולר ספינינג, אז תשמע, אם זה רולר אולי השוכב, חשוב מאוד שיהיה קליקר, מכיוון שפה ברגע שיש יציאת פוט, אתה עושה את זה. עכשיו ברגע שפוט תתחיל לרוץ, הוא מעלה לו את השבחים. תגיד לי, ידיות, ידיד, ידיד, זה ריג לעבודה עם דג חי או דג מת או קלמרי שלם שמונדים. השוק לידר, אנחנו מתחילים, השוק לידר שלנו מתחבר לפה. יש לי פה סביבל, חשוב מאוד לעבוד עם סביבל איכותי. מתחת לסביבל או שאנחנו עובדים עם סביבל תלת דרכי, לא, לא משולש שיוצא נכנד למטה, אלא יש אחד כזה ש, שעוד סביבל מולבש עליו. הוא הכי חזק והוא הכי חלק. או, כרגע לא, לא היה לי אותו בבית, אז אני משתמש בזה, לעבוד, לקשור את המשקולת, ו... לא משנה כרגע, המשקולת שאנחנו נבחר, היא תבחר בהתאם לגודל של הדג ובהתאם לעומת שאנחנו רוצים להוריד. היא נקשרת בחוט דקיק. ממש כדי חוט שיהיה קל לקרוע אותו מכמה סיבות. א', אם היא נתפסת לנו בתקלה, אם אנחנו עובדים ליד תקלת מתכת והדג רץ פנימה ונתפס את המשקולת, אנחנו רוצים שהדג בעצמו יקרע אותו כבר. שנית, הרבה פעמים מה שקורה, החוט הראשי מסתלסל, סליחה, הבנייה, זה אנחנו קוראים לו בנייה, מסתלסלת על השוק לידר או על החוט הראשי, וכשהדג מושך, אם יהיה תפוס, אם זה תפוס על משקולת חזקה, זה יכול להיקרע. אנחנו רוצים שהמשקולת פועל לעניין, ברגע שנתפס דג, המשקולת הזאת היא כבר לא מעניינת אותנו. היא יכולה להיקרע, היא יכולה לחזור, רק שלא תפריע לנו. שימו לב, המחות כזה ארוך. תראו איזה אורך של בניים. זה סופר. בוודאי שיש סיבה. המשקולת לא מפחידה את הדש. החוט העבה לא מפחיד את הדש. אבל מה שקורה, ברגע שזה דג חי, אנחנו רוצים לו פאקס, נועה מאוד גדול. דג יבוא. הוא יותר נראה אטרקטיבי וסוחר וחי לעומת דג, לעומת דג שיושב קרוב למשקולת. מה שקורה פה שהרבה פעמים עם באינטיאס, מי שיודע איך האינטיאס תוקף דג, דג הוא בולע אותו קודם כל מהראש, ותכף אני אסביר איך תופרים את הדג הזה. הוא בולע אותו תמיד מהראש, לא מהזנב. הכיוון של הקוצים והסנפירים והזינים לא מאפשרים לבלוע דג מהזנב. מאפשרים רק, וכמובן גם הקסקסים, רק דג מהראש, דג שבולעים לו מהזנב את הקו הגרוע. בלמות, גומבר מהחוף, תוקף באזור המרכז גוף, חותך את הדג לשתיים, ואז חוזר ומסיים את הארוחה. חוזר ומסיים את הארוחה. זה כך עוזר לנו רק פה, אני לא מבין. כן, הם... תסביר לך. אני חושב שהראש... למדת מפה? הראש... הוא עצם. הדגים האלה לא מסכנים את השיניים שלהם לחינם בשביל הראש. הם בולעים את שאר, חותכים את שאר הגוף, משאירים לך את הראש בשבילך שיהיה לך למעלה לברך בראש שנה. עכשיו, כשהדג הזה, אם הוא יושב טיפה ורחק לו במים, דג התפור, האינטיאס בא ובולע, הוא מכניס אותו לפה ומתחיל לשחות. עכשיו הוא לא בולע מיד, האינטיאס הוא מאוד חשדן. אם החוט הזה יהיה קצר, הוא מיד ירגיש שיש כאן משהו שמפריע לו ויפלוט ירק אותו החוצה. אבל כשיש לנו בנייה ארוכה, מה שקורה הוא בולע אותו, עדיין נמצא שם, זה לא שישר הוא בורח, הוא נמצא, הוא בלע את הדג, הוא לא, מרגיש, הוא לא מתחיל לרוץ כי הוא לא מרגיש משהו שמפריע לו. זה לא שהוא בולע דג וישר בורח לאנשהו. הוא בולע אותו, מתחיל לשחות לו לאט, פתאום מרגיש שמשהו מפריע לו, אבל בינתיים כבר עבר 5-10 שניות, שחק קצת, זה כבר נמצא, הוא כבר נמצא בתוך הגרון שלו. בשלב הזה הדג כבר נותן לעצמו הוקסט. בשלב הזה זה כבר מאוחר מדי. עבורו זה מאוחר מדי. בנייה ארוכה,
גורמת, מעלה את אחוזי התפיסות בדייג החי. מצד שני, היא מחייבת עזרה לידך שאתה במים, מכיוון שכשהמשקולת הזאת תגיע פה לקצה, עדיין יהיה 4 מטר של חוט מתחתיך. וכאן אתה תצטרך לשתף שותף שלך לידך כדי לעזור לך. מה שבסירה הוא טריוויאלי, כן, תמיד יהיה לך מישהו שיעזור לך. פה אתה תצטרך מישהו שיסייע. אבל פה אנחנו גם כן מקבלים על דגים הרבה יותר גדולים. בורי יכלנו, אתה רכז עבור. לא, אבל... הגיע הפיתיון שלנו. נשמע לכם אולי מצטרף, אבל... עיניי, זה שוט קידר. תכף אני אגע בציון עצמו. עכשיו זה נראה את זה. דגה הפיתיון הוא יהיה איפשהו... אפשר לגרסי אפילו 250 גרם, אבל חבר'ה מהסירות נוגעים מחצי קילו ומעלה. בין חצי קילו לקילו, תרחון, בורי, קלמרי גדול, טוניות. תפירה של דג קטן, 250 גרם למשל, תעשה באזור של הפה. אם הוא מת, אפשר פשוט להכניס לו את זה לפה ולהשאיר את זה, בולט את הקצה, בולט החוצה, הדג ייכנס, הדג הגדול בא, יבלע אותו. יש לסיים חורצים גם לעצור, שלא יעשה על עצמו קשיים. דג גדול יותר, דג חי יתאפר באזור של האף שלו, אבל מהצד, כדי לא לסגור לו את הפה. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שהדג הזה ימשיך לחיות. אם אנחנו סוגרים, תופסים לו את זה עם שני הלחתות, אפשר רק עם התחתון. אפשר רק עם התחתון, עם העליון יותר טוב, כי העליון הוא הרבה יותר קשה, זה העצם הכי חזקה יסודית. אם הוא יותר גדול, אנחנו ממשיכים עם עוד תפירה, עם עוד, סליחה, בנייה אחת, לאזור של הבטן, גב או אזור של הזנב, ואז אנחנו גם כן מוגנים מפני תקיפה של חלמות. לא עובדים, בקוואר אפשר לעבוד עם מיטב כמו של השוק לידר. זה עשית הריקה. בחירה דרך האף זה רק לאינטסים לפעמים. אם אתה מצפה לאינטסים שעושים דרך האף, אתה מצפה לדגים אחרים וגם לאינטסים שעושים אחד דרך האף ואחד אזור הזנב. הקרס העליונה תהיה באזור של האף מסיבה מאוד פשוטה. כשאתה תוריד את הדג, איך הוא ירד? המשקולת תרוץ למטה והדג יימשך אחריה. הוא יראה כמו דג ששוחה לעומק. תשים את זה הפוך, הוא יראה דג ששוחה הפוך. כשאתה גם כן גור... כשהוא במים נקלט... מה, דג הטריפ, מה הבעיה? דג הטריפ. מי רוצה לראות דג הטריפ? כשאתה גורר דג בדריף לאיתו, אז מה שקורה, הוא יראה כמו דג ששוחה במים. הוא לא יראה כמו ששוחה הפוך. אז זה מאוד חשוב. כולם יודעים שלאינטיאס אין שיניים? יש לו משהו שהוא כמו מועצם, משהו שיותר קרוב לנייר לטש. ככל שהאינטס גדול יותר, זה משהו שיותר בולט. האינטסים של ה-30 קילו כבר יש להם נייר לטש, שאתה תעשה להם ביש אחד על החוט, הוא יקרא את החוט. לכן, חשוב מאוד, אנחנו יכולים להמשיך לעבוד עם הציוד שלנו, אבל את הבנייה, יש חבר'ה שבונים אותה מחוץ של 200 ליברות. לא כי הם מצפים לתפוס דג של 200 ליברות, אלא כדי שהיא לא תיקרה. 100-150 את החבר'ה שעובדים איתו בסטנדרט, לא יכולים לעבוד. רק לקחת בחשבון שהחוט הזה הולך לעמוד בשפשוף של דגים גדולים. אמנם אין להם שיניים חדות, אבל הם יכולים לפגוע בו. ואחרי תפיסה של דג הזה באמת חשוב לבדוק ולראות שלא קרה לחוט שום דבר. אם יש חיכוך עליו בשפשוף, תסלח לי לצאת. זה להשתמש בחוט שהוא עבה, להשתמש בחוט קשיח. למה חוט קשיח? הדג הזה מסתובב לנו מתחת למשקולת, אנחנו לא רוצים שהוא יטפס למעלה. ככל שהחוט יהיה קשיח יותר, הוא יהיה יותר למטה. הוא יותר לא משמור מרחק. זה סתם שוק לידר שבו השתמשתי את הדבר הזה. לאותו מקום מתחבר השוק לידר. אצלנו בצפון, כל הצפונים יודעים, יש המון אבונף. אבונפות הסתובבו לרוב באזור של ה-2-3 מטרים, באזור של הקרוב לקרקעי. זה אין להם חצופים, עולים ל-15 מטר. עולים, נכון. זה מה שאוכלים גם בלילה. עכשיו, כדי להקטין את הסיכוי של התפיסה על ידי לוקוס או על ידי אינטיאס,
אנחנו צריכים להרים את הריג הרבה יותר גבוה. כלומר, אתה ב-30 או 40 מטר, שים אותו ב-15 מטר מעל הקרקעית, לא 3. ו-3, למעלה הפיתיון, חבל על הכנסים. הלוקוס נמצא, יושב לך את 4-5 מטר מעל הריף וצופה. הוא לא יושב, לא, אתה מתקרב עליו ונכנס למערה. אבל תשים לב בסרטונים, הלוקוס נמצאים, לא, הם מטיילים, יושבים, את הגזרה שלהם, את הטריטוריה שלהם, שם הם יושבים. לוקוסים שנתפסים הרי בטרונים, הם לא, הם רצים מלמעלה ולמטה וחוטפים. ברגע שיש דג חי שמסתובב ואטרקטיבי ומשדר מצוקה, זה מאוד... אני גם במצוקה, הם לא באים אליהם. דבן שוחה לכיוון המים. עכשיו, הוא יכול לשחות רק לעומק, הוא לא יכול לחזור, מסיבה מאוד פשוטה שהאביזר הזה, ברגע שהדג מנסה לחזור, עוצר אותו. אני מזיק, תשים אותו. באותו דבר כמובן אפשר לעבוד... אתה חפשת לוויתן. כן, אבל כבר זה דג. באותו טכניקה אפשר כמובן גם להוריד דגים חיים למטה ולדעת שהם ירדו למטה ולא יישארו באמצע גוף המים. כל פעם שתהיה תנועה קטנה כלפי מטה, עם וקטור כלשהו למטה, זה ייקח אותם למטה. זה בעצם לדמות את הדג שתפרנו כדג חי? אולי פשוטה, זה הכנסה לתוך ה... שומע את הגלגלים זזים אצלך. זה פירמליות. פירמליות. לא, זה סימיה, סימיה. זה לא פשוט. יותר מדי זמן. לא, כבר הדג מחכה במקפיץ לי. עכשיו הדג גולש כלפי מטה. תרים, תרים. תנסה להחזיר אותו. כרגע זה המקל, ברגע שהוא יורד למטה, הוא לא יכול לחזור. זאת אומרת, ברגע שיש חוזר חזרה, זה עוצר שם. אחד כיווני? כן, אחד כיווני. זה מוצר אמריקאי. לא נחים בלילה. רגע, אחרי זה מתלבש. על החור, אחרי שאתה משרד את זה.